מצאתי ילד שהתחזה ליוטיובר ועשה לי סקאם ברובלוקס. אז מה קורה נמרים? כאן הנמר המשוגע בעוד סרטון חדש. חבר'ה, כל מי ששומע אותי תורידו לו סאב, כי אני הולך לשים אותך בכלוב אחרי מה שאתה עשית עכשיו. תגיד, אתה דפוק? אני שודד לו את כל הדברים, זכרו מה אמרתי. שתיקח לי את זה, אבל זה לא נעים לי. אני עכשיו מעלה לך פוסט שיימינג. כמו בכל יום נכנסתי לעוד טרייד, קיבלתי סקאם, ורק הפעם הילד אמר לי שהוא... שלי, אני יוטיובר כזה קטן, אני רוצה לסלם סרטון, ואני מביא לאנשים דברים. מיד הבנתי שמדובר בסקאמר שעובד על ילדים ועוקץ אותם. תשמע, בינינו, אתה לא סקאם, אבל אתה יודע, יוטיוב בשפל, צריך צפיות. צייד הסקאמרים לא עבר על זה בשתיקה וטיפל בו, בדרך שלו. רגע לפני שמתחילים, היוטיובר האמיתי שזה אני, אומר לכם להירשם לערוץ. תנו לייק אם אתם אוהבים את צייד הסקאמרים, וכנסו לערוץ הוואטסאפ אם אתם רוצים לקבל סיקרט בחינם. סרקו את הברקוד! הסקאמר שהתחזה ליוטיובר, מתחילים. אחי, מה קורה? אני בסדר, מה נשמע? איך אתה? בסדר, אחי, אתה רוצה טרייד? כן, ברור. סבא, אחי, פעם בשלי, בשלך? רק לפני זה, אח שלי, אני יוטיובר כזה קטן, אני רוצה לסלם סרטון, ואני מביא לאנשים דברים. אבל לפני זה אני יכול לעשות איתך טרייד קטן שאני לא ארגיש שאתה סקאמר. אתה רוצה לחלק לי דברים בחינם? כן, אבל רק אם אתה לג'יט. יאללה, כן, סבבה, אחי, סבבה. אתה יוטיובר? אני יוטיובר קטן, כן. מה זה יוטיובר קטן? איך קוראים לך לערוץ שלך? קרייזי טייגר. קרייזי טייגר, 61 מנויים, זהו אחי. לא אחי, נראה לי הגעתי, אני לא במדינה הנכונה. מה, אתה יוטיובר גדול כאילו? יוטיובר ממש גדול? יש לי 1200 סאבים. טוב, אחי, זה מלא. אתה יכול להשאיר אותי? השארתי לך, אני יכול לעשות רק פתיח לסרטון? כן. אז מה קורה נמרים? כאן הנמר המשוגע בעוד סרטון חדש. שלום, אמא! אמא, אני מפורסם, אמא, שתדעי! אני קצת מתרגש להיות במעמד הזה, אבל בסדר, אפשר להתחיל בטרייד. רגע, תגיד, אתה עושה עריכה לסרטון או שאתה מעלה אותו ככה בלי עריכה? אני כמו שהוא. חבר'ה, כל מי ששומע אותי, תורידו לו סאב! שימו דיסלייק! אני רוצה את הדרגון. אני רוצה לוס בומבינוס ואת הדרקון הוורוד. אחי, אבל זה דרקון על דרקון, יש טמבל, מה שווה פה? אין לי בעיה איתך לוס בומבינוס וקרקר קורקור. כן, אני יכול לקחת ראשון? אתה באמת לג'יט, כאילו, אתה לא סקאמר? כן, חס וחלילה סקאמר, מה נראה לך? אני גם יוטיובר, למה שאני אעשה לך סקאם? זה לסרטון. אני לוקח אחד, שם אותו, ואז אתה בא לוקח ביחד איתי. סבבה. הבטחת שאם אני לא סקאמר אתה מביא לי דברים, אתה זוכר? עכשיו הבטח לי, למה אתה סוגר? סקאם! אז כן חברים, הוא אכל סקאם גט סקאם על מה שהוא עשה לנו. תפסנו אותו, הוא סקאמר. מה לעזאזל? ואני רוצה להגיד לכם תודה רבה שצפיתם בסרטון, ויאללה נתראה בגן חיות. אחי, ברור שאתה הולך להתראות איתם בגן חיות, כי אני הולך לשים אותך בכלוב אחרי מה שאתה עשית עכשיו. תגיד, אתה דפוק? אני עושה איתך טרייד, תגיד מה, אתה מסתלבט? אני קיבלתי הוכחות בפרטי שאתה סקאמר. איזה הוכחות? נותן לך לקחת ראשון. שמע, בינינו, אתה לא סקאם, אבל אתה יודע, יוטיוב בשפל, צריך צפיות, אז עשיתי כאילו אתה סקאמר. אחי, אתה צריך מוח, אתה לא צריך צפיות. אני צריך, אתה צריך מוח, יא מטומטם. אני צריך לעשות לך סקאם גט סקאם, כי אני צריך צפיות. אוקיי, סגור, אז אני אעשה לך סקאם גט סקאם ואני אראה לך מה זה סקאם גט סקאם, סבבה? אחי, אתה יכול להחזיר לי את הדברים בבקשה ביפה? אתה יודע מה, בוא נעשה את עוד טרייד. אתה יכול להיכנס אליי בבקשה לבייס? כן, אבל איך אני יודע שאתה לא עומד לי על הדברים? אני לא עומד לך על הדברים, מבטיח. בוא נהיה ב8 רגע, נהיה בלתי נראים, או חכם מאוד, שהולך לדפוק עליו מהלך עכשיו של טופ 10 מהלכים עולמיים. כנס, עזוב אותך שטויות, כנס. עזוב אותך שטויות, אחי, עזוב אותך שטויות, אחי. סקאם, על אמא שלך! בדיוק בצ'אט, אחי, ככה עושים את זה נכון, תודה רבה, רק התחלתי, אני שודד לו את כל הדברים, זכרו מה אמרתי. עשית לי סקאם? אחי, אתה אמרת שאני סקאמר, הייתי חייב עכשיו לתת לך הוכחה. אחי, לא הבנת שמה שעשיתי זה כדי לעזור לך? עכשיו יש לך חלק שאתה יכול לשים בתחילת הסרטון שעשיתי לך סקאם, ואז תראה את הסקאם כסקאם, תגיד שאני לא הכי גבר בארץ. לא, אבל זאת אומרת, אני רוצה לעשות משהו אחר. אז אני רק צריך את העזרה שלך במשהו אחד. אחי, אין לי בעיה לדבר איתך אם אתה נכנס לבייס, כי אני פשוט לא שומע אותך אם אתה לא בבייס. יש כמה שומעים אותי אם אני לא בבייס. הנה, קבל 3-4 אני עכשיו אהיה בדיפן עד שהוא ייכנס. אוקיי, תקשיבו, שומעים? אני חייב לנסות את השיטה הזאת. להשתכפל לתוך הפיוז' משין, זה סקאם גט סקאם הכי מעליב בעולם. תסתכלו, זה מה שאני רוצה לעשות, להשתכפל לתוך הפיוז' משין, לעמוד בעצם כאן בתוך הפיוז' משין, ואז ללחוץ על ההחלפה ולהתחלף איתו. מה שבעצם יקרה, זה שהוא ייתקע בפיוז' משין ולא יהיה לו איך לצאת. תסתכלו. אחי, מכבד אותך, כבד אותי. אתה רואה, אני לא מחכה לך בתוך הבייס. הנה, אני פה. נכנסתי. אם אתה רוצה שאני אעזור לך, בוא נעשה רגע טרייד. סבא, אני אראה שאתה לג'יט. אני רוצה את הלבקה, בסדר? את הלבקה, ואני מביא לך ללבקה
את זה שלך בחזרה. אתה יודע שיש לי שיטה מטורפת לעלות סאבים? כאילו ראיתי יוטיובר בחו"ל שעושה את זה. אתה מכיר את הפיוז משין? יש קטע, אוקיי רגע שנייה, בוא שנייה, תהיה רגע, לא, תנעל את הבייס שלך, חכה בתוך הבייס שלך. יש קטע בתוך הפיוז משין, שבעצם אתה צריך לעלות סרטונים על הפיוז משין, אוקיי? אתה בעצם לוקח כל מיני דברים מהבייס שלך, שם אותם בתוך הפיוז משין, ואז מעלה זה ליוטיוב, ואז יהיה לך הרבה צפיות, כי אנשים מתעניינים לראות מה יש בפיוז משין. תלך רגע לבייס, תיקח משהו לפיוז משין. מה אתה רוצה שאני אקח? אתה רוצה לעבוד את הסרטונוס הזאת חינה? כן, תעשה את הפתיח לסרטון, אוקיי? אז מה נשמע טייגרים כאן אומר משיטה באופטיקה חדה? בואו אנחנו נסים להוציא דוס קומבינציוני. היידה, אוקיי. יאללה חברים, אתם מוכנים? אני מוכן, כן, קפטן. בוא לשים את הדברים? כן, תגיד לי, מה אתה שם? שמתי הגריני על הפפליני. למה היא תקוע? הלו, מה עשית? אתה בתוך הפיוז משין, מה קרה? מה עשית לי? יואו, למה גרמת לי את הרבטה? למה? כשאתה מכניס אותו למכונה, אל תקיק, תיקח אחד. וואו, אחי, זה כואב מאוד מה שאמרת עכשיו. צ'אט לעשות את זה? אחי, הרעיון שמישהו פה הציע בצ'אט זה בעצם שאני אנעל אותו בתוך הפיוז משין. אחרי שנעלתי אותו בפיוז משין, הוא לא יכול לצאת, הוא לא יכול לזוז, הוא לא יכול לעשות כלום. אז לקחת לו פשוט אחד. אחי, אתה נכנס? אבל צריך שתעזור לי וקודם כל באיזה משהו. אתה יכול לעזור לי? אחי, אם תיכנס, אני אוכל לעזור לך. אתה רוצה להיכנס? אתה אח שלי, אני אכנס. אח שלי, קח מה שלך. תודה רבה. נראה לך, אחי! אני אתן אותך. אחי, די, אתה אוכל פה מכות. מה אתה עושה? טוב, תשאר בבייס שלך, הבייס שלך פתוח, אני פשוט לוקח, אחי. בסדר? לא. זה פשוט קל מאוד, אחי. בוא תריד לג'יט. אז מה קורה טייגרים? כאן הטייגר הכי גדול מכולם. נעשה לכם סרטון חדש. המכונת פיוז משין. והיום אנחנו פה... מה נשמע? איך קוראים לך? אתה יכול לקרוא לי אבא. היי אבא. אז אבא, אתה רוצה לעשות טרייד? רגע, שנייה, זאת אמא, רגע. תנו לייק ללייב, תגיבו W בצ'אט, אני רוצה... מה הוא עושה, אחי? Get out! טיימר בלייב. סבבה, אחי, סבבה, שחק איתי ככה, סבבה. למה? קיבלת סקאנגט. כנס רגע, בוא נעשה, אחי. אתה לא רוצה שאני אעזור לך, אחי? אתה לא רוצה שאני אעזור לך? אני רוצה טרייד לג'יט. תסביר לי רגע, למה אתה יוטיובר? יש לך איזה הסבר למה אתה יוטיובר, כאילו? עופרה באה אליי, אמרה לי. אתה רוצה להיות יוטיובר? בכיתה ב' עופרה באה אליי. וואי, עופרה כזה. רגע, נכנסתי לך לערוץ ששלחת לי, זה ערוץ יוטיוב שלך? כן, אתה אוהב את הסנאי? מה אתה עושה? מה אתה עושה? אחי, בואנה, שומעים? באמת מדובר ביוטיובר, אחי. בואנה, אני חושב שהוא לא מסתלבט עלינו, צ'אט. די, מה אתה מנסה לעשות? לא, שומעים, זהו. עכשיו אני תופר לו את הבייס הכי מהר בארץ, בסדר? שומע, אחי? סבבה, סקאם, מכבד אותך, כנס. יש עוד דברים שאני רוצה, ואני רוצה טריידינג. אני רוצה להציע לך את הסיימיני ספיידריני. אתה רוצה סיימיני ספיידריני? כן, ברור. תגיד לסרטון שלך שאני לג'יט, כבד אותי, תגיד לסרטון שאני לג'יט. אז חברים יקרים, כל הנמרים והנמרות תירשמו לערוץ Peace and Love. Peace and Love, נמרים ונמרות, Peace and Love. מה, לא צריך לעשות מסכם? קהילת הנמרים עכשיו תטרוף אותך. קהילת הנמרים, תקלור. קהילת הנמרים, לא. טוב, תכתוב נמר בגוגל. סמיני ספיידרי. רשמתי, מצאתי שאכלת סקאם גט סקאם. מה? לא רוצה לשכוח. כנס. כן, לקפצה לי על הכל. ניקיטה לי הכל. איזה קטע? קרקר קור. יואו, הלך עד המקצח! שתיקח לי את זה, אבל זה לא נעים לי. לא, סליחה, שומע באמת לא מתאים, אחי, מה זה מצטער? מה? לא, בבקשה לא! ביי. אני רציתי להראות איך לא עושים סקאמים. מכבד אותך. זה לא דרך לעשות סקאם. כנס, אחי, מכבד אותך, אני רוצה באמת, שומע, אני רוצה לאחל לך בהצלחה ביוטיוב, להגיד לך שאתה אחלה גבר. אתה נראה אחלה גבר, באמת אחלה גבר, אחי. אבל רק חבל שעשית לי סקאם בהתחלה, אחי. זה קצת לא מכבד, אתה מבין? זה לא מכבד. זה ביוטיוב, אתה לא מבין סקאם. כן, אני יודע. הנה, עכשיו אבל הנה יש לך עוד הוכחה שאני כן סקאמר, אחי. אחי, הוא היה שלי, על מי אתה עובד? לא, שלי, אני הרגשתי שהוא סתייך אליי. אני לא ספקת את זה שלי, אין לי בעיה להחזיר את מה שלקחתי לך, כמו את הדרקון, אבל כנס, כן. אני נכנס. אז מה קורה חברים? כאן קריאי טייגר בעוד סרטון חדש, והיום אנחנו עושים בסקאם ואין לי מה לעשות יותר. והיום קיבלת עוד סקאם
אני עושה לך פוסט שיימינג עכשיו, אל לא, תדע. לא, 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 אל תתחיל עם הבלאגן הזה, אחי. בבקשה, בלי פוסטים, בלי דברים, בלי זה. הופה, עכשיו אני פה! איפה אתה? הנה אני פה! די, לא. תשמע, בהתחלה היית מפחיד, היית זה, חשבתי שאתה יוטיובר, וכל הפוזה, אחי. אני עדיין יוטיובר, אני מראה לך עכשיו פוסט. אתה יוטיובר שאכל סקאם גט סקאם הכי גדול נראה לי שמישהו אכל בהיסטוריה. אני עכשיו מעלה עליך פוסט שיימינג. אוקיי, בסדר, רק לפני זה, אחי, אתה רוצה את הדברים שלך חזרה? יאללה, בוא לפה, תודה שאתה סקאמר, תודה שאתה סקאמר. אני קייזי טיינגר, רוצה להתוודות, העליתי עליך פוסט שיימינג. אתה לא מבקש סליחה? אתה קיבלת שיימינג על היותך סקאמר. אחי, אתה לא רוצה לבקש סליחה שאתה סקאמר? הלו? הלו? הלו, לא, הלכה, יואו, אחי, תקשיב, איזה הום בייס יפה יש לך. תשמע, אני לא צוחק, אחי, שזה אחד היפים הבייס שיש לך, אחי. יכול ההבדל להיכנס בין הראשון לבית ספר, לשאר הימים בבית ספר. מה זה צבא הנמרים? צבא הנמרים בגוגל, תראה איך אנחנו. אתם צבא שלם שלי עולם, לא נהנה. לא, אל תיקח לי! לא, בבקשה! לא מאמין, אחי. די, חלאס, אני חייב לסיים את זה, די. אני מתבלבל. בוא, מה אתה עושה? אני פשוט משוכפל שם בפנים, אחי. אל תגידו לי שהוא באמת עשה את זה עכשיו. תסתכל בפרטי, מה שלחתי לך. צ'אט, הוא העלה לי סרטון, אחי. שיימינג לסקאמר, בא לי להגיב לו מדי כהן, אכלת סקאם גט סקאם על כל הבייס, אבל אני עוד שנייה אגיב לו את זה, אחי. תמחק את זה, למה אתה יושב פה על הגרעינין הפליני שלך? אתה יושב פה על הגרעינין הפליני שלך? אתה יושב אני פה... יושב עליו, אני אוהב לשבת על הגרעינים הפנים. יופי, אז אין לך אחד כזה, כי הוא אצלי! סקאם גט סקאם על כל הבייס! אין לו בייס, אחי. Ain't gang if you let shit slide. Ain't bad if you אחי, אבל תכתוב פוסט איך אכלתי סקאם על כל הבייס מילד קטן, תשמע איזה לא נעים, אחי. תחשוב על הצד החיובי. עכשיו ילדים שקיבלו סקאמים יקבלו את מה שאתה לקחת להם, אחי. אתה מבין איזה יופי? כי אני הולך לחלק את זה לילדים. חלוקות לילדים? כן, אני אחפש אנשים שקיבלו סקאם וייתן להם את זה, כן? אני לא סקאמר. אם אתה לא סקאמר, אני לא דה כהן. לא, אני לא סקאמר, אתה לא כהן. אני כן דה כהן. מה אני שומע? וויס צ'יינג'ר, בורו, תחליף את זה. אהלן, אחי, מה נשמע? נעים מאוד, דה כהן. כנס ללייב, כן, אדוני היקר. תחת הסקאם גט סקאם, בסדר? אז בואו נעשה ככה, בסדר? צ'אט, אתם רוצים לתת לו רפורט על הערוץ בגלל שהוא סקאמר? לא, בבקשה, לא. יופי, אז בוא נעשה כזה דבר. בוא תגיד רגע, סבא. אני קייזי טיינגר, אני אחד סקאם גט סקאם, זה לא